שלום. אז יש לנו בעולם 3 סדרות של דו-חיים, אבל בישראל יש סדרה אחת שהיא לא מיוצגת. רק 2 סדרות. חסרי הזנב ובעלי הזנב. התולענים לא קיימים. בארץ יש לנו בסך הכל 7 מינים, ומתוכם יש לנו 5 מינים ששייכים לחסרי הזנב, ו2 מינים ששייכים לבעלי הזנב. אז המין הראשון שאנחנו נציג זאת האילנית. אילנית זה אחד מהדו-חיים הקטנים ביותר בסדרה שנמצא בארץ. הדבר הטיפוסי שלה זה שהיא נמצאת באילנות, בגלל זה קוראים לה אילנית, ומה שאנחנו רואים זה שהצבע שלה ירוק והיא נדבקת על העלים. התפוצה בעיקר בצפון ובמרכז הארץ. אם אתם שמים לב, בקצה האצבעות מה שיש לנו זה כפתורי הצמדה, והיא פשוט נצמדת. נמשיך הלאה עם מין נוסף של חסרי זנב שהדס מביאה לי, ואנחנו מדברים על צפרדעת הנחלים. היא שייכת למשפחה אחרת של דו-חיים. הצבע שלה הוא ירוק. אחד הדברים שבולטים אצלה זה הרגליים הארוכות והקרומי שחייה שיש, מפני שהיא בעיקר מבלה במקווי מים. נדיר למצוא אותה מחוץ למקווי המים, למרות שהיא כן יוצאת. היא נפוצה בצפון ובמרכז. אפשר למצוא אותה היום גם באזורים דרומיים, אבל זה כתוצאה מהאדם שהביא אותה, או היא התקדמה בעקבות האדם. נמשיך עם עוד מין של חסרי זנב, וזאת הקרפדה הירוקה. הקרפדה הירוקה זה המין הנפוץ ביותר בישראל, ומה שיש לנו זה צבע אפור עם כתמים ירוקים. הקרפדה הולכת או מנטרת, והיא למעשה רעילה גם, בגב בעיקר, היא לא היחידה, אבל היא רעילה, כן? והיא המין היחידי שנפוץ בכל הארץ, גם באזורים מדבריים, כולל באזור סיני. נמשיך הלאה עם עוד חסר זנב, שזאת החפרית, ואנחנו יכולים לראות פה צבע ירוק כמעט שחור, והרגליים האחוריות של החפרית הן מאוד מאוד חזקות, מפני שהיא מתחפרת כלפי אחור. היא ממש הולכת אחורנית, היא עושה ברוורס, ואז היא מתחפרת, בגלל זה קוראים לה חפרית. היא נפוצה בכמה אזורים במישור החוף. ויש לנו עוד מין בישראל שאנחנו לא יכולים להציג, שזאת תופעה למעשה כלל עולמית, וזה הגולשון. למעשה הגולשון היה אנדמי לאזור אגם החולה, ביצות החולה, ולפני 50 שנה הכריזו עליו שהוא נעלם מן העולם, מין שנכחד. ולפני 3-4 שנים מצאו עוד הפעם מספר פרטים, זאת אומרת שלמעשה לא שהוא נעלם, אלא שהוא נעלם מעינינו, וכנראה שיש לנו אוכלוסייה שמתחדשת. נעבור עכשיו לבעלי הזנב, לסדרה השנייה, איפה שיש לנו בארץ רק 2 נציגים, ואחד מהם זאת הסלמנדרה הכתומה, שבעצם מה שאנחנו רואים זה צבע שחור עם כתמים צהובים או כתומים, כן? והיא נפוצה בצפון, ממש בגליל העליון, ובאזורים מסוימים בכרמל. והמין השני של בעל זנב זה טריטון הפסים, שלצערי הרב אין באפשרותנו להציג לכם את זה היום, והוא נפוץ גם באזור בצפון ובאזור המרכז, כולל שפלת החוף ושפלת ירושלים. תודה.